ברוכים הבאים לפליי סייף. שלום חברים, איתי מפליי סייף. היום אני רוצה לעשות לכם פתיחת מארז של מאביק 2 זום. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז פה יש לנו שלט, רחפן, יש פה עוד קופסה, קופסה נוספת, ועוד קופסה. עושים את זה בצד, פה אין כלום. חיסרון גם בקופסאות שהגיעו הפעם, בניגוד למאביק פרו הרגיל, אין יותר ידית אחיזה, מה שמצטרך להיסחב עם תיק, כמובן זה לא כלול בערכה, את הערכת פתיחת מארז של קומבו אני כבר אצלם ועלה ליוטיוב, אז בואו נתחיל לבדוק מה יש לנו פה. כאן בקופסה הזאת יש חוברות הדרכה, בכל אריזה יש זוג פרופים, אז יש לנו אחד, שתיים ועוד זוג ספר, שים אותם בצד. זה הרחפן. פותח אותו, תסיר את המדבקה. שוב פעם, לחיצה על הסוללה לא תדליק, מכיוון שכנראה זה אמצעי בטיחות, אז רק ברגע שמכניסים להתנה בפעם הראשונה, זה יתחיל לעבוד ולהיטען. יש לנו פה חיבור לעשות ביינדינג בין השלט לרחפן, חיבור מיקרו, טייפ C, אוקיי, אם שינו את החיבור זה לתקוני גרסה ברחפן או להעביר את הנתונים מהכרטיס זיכרון שבנוי בתוך הרחפן, יש 8 ג'יגה כרטיס זיכרון בפנים, שאפשר, אם בטעות שכחתם את הכרטיס זיכרון שלכם, אז יש עדיין 8 ג'יגה לצילום, אז אפשר למשוך משם את הסרטונים או תמונות שצילמתם. פה בצד השני יש לנו חיבור ל-SD card. ויש לנו פה את המגן גימבל. הפעם הם עשו אותו כמו במאביק אר. ניתן לראות שזה גם המגן וגם החופה שמגנה על המצלמה. זו המצלמה של הזום. רואים את האיכות בנייה מאוד גבוהה של הרחפן הזה. ישר שמחזיקים אותו ביד, רואים משמעותית שיש שיפור בעיצוב שלו. מרגיש שהוא עשוי מחומרים הרבה יותר טובים. טוב, בואו נמשיך הלאה, נעבור לדברים הבאים. יש לנו פה את השלט, מחליפים את המדבקה, כמו במאביק אר, הסטיקים שמורים פה בצדדים, בהברגה, ניתן לחבר אותם. יש לנו כאן חיבור מיקרו USB, להטעין את השלט. רוב הכפתורים הם מאוד מאוד דומים. הגלגלת של השאטר ושל הגימבל היא קפיצית, מכיוון שפה אפשר להשתמש באופציה של הזום, אז רוצים שיהיה רגישות, על מנת שנוכל להעביר למצב זום ברחפן. יש לנו פה במקום שהיה ברחפן מצב רק ספורט, אז יש פה מצב ספורט, יש פה מצב GPS, ו-T, אחרי בדיקה עם אייל ברגר, התותח, הוא אמר לי שזה מצב טרייפוד, בדרך כלל מצב טרייפוד היה במצבי טיסה מתקדמים, כנראה זה מצב מהיר להעביר את זה למצב טיסה, שהוא טס במהירות של 4 קמ"ש. זה לגבי השלט, בואו נראה מה יש עוד באריזה. יש לנו פה מתאם מכבל של, בואו נפתח את זה. יש מתאם בצד הזה, זה מיקרו USB, לכבל של טייפ C.
זה על מנת להתאים את השלט. פה זה הקבל טייפ C, יכולים לצפות. מקבלים את זה, זה יהיה לחלוטין כמו לקבל במאביק אייר. פה מחברים, וניתן לחבר כאן בשלט ולהתאים אותו. זה זוג סטיקים ספר. הקבל שמגיע בשלט, דרך אגב, זה קבל של אפל, חיבור לאייפונים. יש עוד חיבור של טייפ C, ויש עוד חיבור נוסף של מיקרו USB. כאן נמצא המטען. זה קבל ה-AC שמתחבר לשקע. וכאן נמצא המטען עצמו. זהו, זה כל החלקים שאנחנו מקבלים בערכה של המאביק 2 זום. אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח לענות לכם, ובנוסף אני אשמח מאוד אם תרשמו לערוץ שלי. תודה רבה לכולם.